כל עצוב שסויר עוזב, תודה רבה, אני מקווה שהתהליך שהוא יצא, אני מזכיר, היסטוריה של הפרל מונגר זה מתוך הכלום, גל יחס לקח ויצר לזה אנרגיה, ואז איכשהו זה איים להתמוסס וגבור בא והשתלק על זה ובנה מזה כוח ואנרגטי מדהים, שמילה לפחות החיים שלי קצת. ואז איכשהו זה התמוסס וירד, וגבור, סויר אסף איכשהו אנרגיה לכיוון את זה. זה תהליך ממש מדהים, אני מקווה שהוא יקרה ממש מקרוב, שוב, הוא צריך שהוא יקרה עכשיו ממש מקרוב שוב, בגלל זה אני מתאר אותו. מתנדב? כן, אז המון תודה לסויר, היה ממש כיף. אנרגיה ועשייה למען הציבור, ממש כיף. מי עכשיו? פגישות באמסטרדם. כפי שאתם רואים גם, אם אתם רואים שזה להגיד דברים טובים אחד שני בכלל הרצון. אנחנו נדבר היום על Reactive Extensions for Perl. למעלה משמאל זה הלוגו של Reactive Extensions, פרויקט של מיקרוסופט, ולמטה מימים זה הלוגו של פרל. אז מה זה Reactive Extensions? זה ספרייה. זה בטלטים, כי מי שמתכנן בפרל בוכה. לא, שכבות, שכבות. שכבות. אוקיי. זה משהו שצעק שרק לחמור. לא, זה state of the onion. כן, אולי בגלל state of the onion, המשחק מיל. אז זה ספרייה לתכנות מקבילים. סוג הדברים שסויר עשה ואחרים עושים בהרצאה שלו, אבל לעשות את זה בצורה קצת אחרת. אפשר להסתכל על זה גם בתור ספרייה לתכנות עם streams, עם רשימות של דברים שבזמן. אפשר להסתכל על זה בהמון דרכים, זה משהו די מסובך. אפשר להסתכל על זה בתור ספרייה לתכנות reactive, function reactive, איזה פשיטה לתכנות. מי מכיר אותה? מי יצא קצת לתכנת בפאנקשן reactive? זה לא, זה מה שנחמד בהגדרות. הם אף פעם לא אומרות שום דבר, ואף אחד. אני אישית מסתכל על זה בתור מהפכה רצינית, ששינתה את המוח שלי לגבי תכנות. יש פה מישהו, מי יכול לזכור ספרייה אחרונה שגרמה לו לעשות דיזיין לתוכנה הבאה שלו אחרת? אני חושב שאני מקבל תוכנה במקום, כשאני מקבל תוכנה, מעכשיו כל השאלות הם לא עזור. כשאני צריך לעשות תוכנה, אז פעם הייתי בצורה מאוד קטנונית חושב איך לחלק את זה ל-classes, methods, קשרים, איזה דיזיין במחירי הצווים, שזה לא פעם ממש עוזר לשום דבר חוץ מ... קצת לסדר ולהראות כאילו שיש התקדמות. עכשיו אני מוצא את עצמי, כשאני מקבל את הבעיה, חושב האם אני יכול למדל אותה בתור streams והקשרים ביניהם, בתור מפעם של reactive program. מישהו מצליח עכשיו לזכור ככה ספרייה שגרמה לשינוי בה איך שהוא עושה דיזיין לתוכו? מוס, לא בטוח. אתה עדיין מתכנן את התוכנות שלך במחי הצבים ומחו. אתה צודק שאולי מטה אובג'קט פרוגרמינג, עכשיו אתה פתאום חושב עוד רמה מעל. כן. אז זה אולי, אפילו שמוס זה לא ממש ספרייה, זה פריימוורק, אתה יורש מהם. פה זה הרבה יותר פשוט. אתה לא יורש מהם, אתה פשוט קורא למטות. ספרייה, אתה יודע. ספרייה זה משהו די פשוט, איך זה גורם לשינוי מחשבתי. אז בוא נתחיל לדבר על זה. אני מאוד אוהב רשימות, כולם אוהבים רשימות. למה אנחנו אוהבים לעבוד עם רשימות? בגלל הקומבינטור. Map, grep, כל ה-list, all utils, זה עושה את זה ממש כיף לעבוד עם רשימות. למשל, אם אני רוצה מתוך ה-log server שיש לי בו tab separated מספרים, בוא נגיד, ואני רוצה בעמודה השנייה, אני רוצה את המקסימום, אז עם list all util אני יכול לעשות את זה ככה. מה נחמד? בוא נשווה את זה למשל לקוד שראינו מקודם. אין פה משתנים שעושים פלוס פלוס. אין פה תנאים אם זה שווה ככה, אם הגעתי לאינדקס השני, זה הרבה יותר דקלרטיבי, קומבינטורים. עם איבנטס קשה לעבוד ככה, אבל תכף נדבר על זה. או סטייל אוטובוקס, זה בדיוק אותו קוד, רק עם במקום רבע חצי, והפכנו את הסדר. אז עכשיו זה, קוראים את זה כמו שעושים את זה בערך. קודם קוראים את הקובץ, ואז ממפים את השורות, זה קוראים לזה היטל, מה? projection, ובסוף משיגים את המקס. הקומבינטור הקטן הזה, מקס, אם לא היה לנו אותו, איך הייתם עושים אותו? יש לך רשימה ואתה צריך אתה. אתה צריך לעשות, למצוא את המקסימום שלה. מה היית עושה? קוראים. תפסת את הבן אדם. אוקיי, היית עושה, קשה להבין, כי זה מה שאנחנו עושים כל היום. for each כן, אבל היית צריך state. אני לא עושה. היית צריך איזה register, לזכור מה האחרון המקסימום, וכל הזמן לבדוק עם ההיפותזה הראשונית שקטה שבויה, ולשנות אותה ולעדכן אותה. אני חושב שזה היה קצת יותר משלוש אותיות.
עכשיו, זה קוד שנהדר. למשל, מה שנחמד בו הוא מטה שפה. איזה שפה זה? זו עכשיו? רובי. מה? רובי? ניסיון... לא. C-Sharp. או, שלום. כן, זה C-Sharp. מישהו רואה את הדמיון? איך? בוא נשאל השאלות. שיעור קצר ב-C-Sharp. מי יודע איך קוראים למאפ ב-C-Sharp? כן, אז שימו לב שברגע שפתרתי את הבעיה, מה זה לפתור את הבעיה כשעובדים עם קומבינטורים של ליסט? זה אומר למצוא את הסדר הנכון בקומבינציה של הקומבינטורים שמעביר מרשימה לפתרון. ברגע שמצאתי עכשיו כבר, אני יכול לכתוב את זה בכל שפה בעולם, למה? כי הגישה הזאת לרשימות היא די תפסה את המוח של כל התכנתים וכל השפות וכל הגישות. אז קומבינטורים זה כיף, זה פשוט כיף לעבוד עם ליסט ככה. זה הרבה יותר כיף מאשר לעבוד עם לולאות ולשמור משתנה ולבדוק האם הגעתי לאחרון ויש לי כמה דרכים לעשות לולאות, יש why ו-for each ו-until וכו'. אחר כך קאונטרים, אני רוצה רק חמש לקחת. זוכרים אצל סויר היה, הוא רצה חמש הפנים, אז היה פלוס פלוס והשווה, והוא נזהר לשים את הפלוס פלוס אחרי או לפני, והיה צריך לבלות שנייה אחת לפחות, סויר, אנשים נורמליים דקה, על רק הנושא הזה, האם הפלוס פלוס מימין או משמאל, האם יש לי one off error. מישהו פה איבן סבל מ-one off error? כן. עם קומבינטורים, ה-one off error זה איפה? באותו מקום שהאותיות הולכות כשרוצים בעצמית. עכשיו, כל מיני רג'יסטרים, זוכרים את הבעיה עם המקס? היינו צריכים לשמור משתנים. מה זה נורא משתנים? למה זה משתנה זה נורא? כי משתנים. זה ממש נורא שהם משתנים. מישהו אי פעם היה לו חוויית דיבאג שכזו. מה? המשתנה שלו שבע? הוא היה אומר שלו. מישהו היה לו חוויה? כל חוויית דיבאג שאני רואה, סליחה? אצל, גם זה המספרים אחרים. שש, סליחה. איזה זה אמור להיות שוב? זה היה A. בתכנות יותר מופרע, יש לך תוקעי לא רק ערך אחר, אלא סוג. ובצבעים שונים. ובצבעים שונים. אז רג'יסטרים, אז מה רע במשתנים? שהם משתנים, ואז ברגע שהם משתנים, אז עכשיו אתה יודע שאוטוטו אתה תפגוש את הדיבאגר. שאם אתה מעלה דיבאגר, זה משהו לא בסדר. ובאפרים ווינדוס גם עושים כשאנחנו צריכים לולאות. למשל מה? סליחה? כן. מה אם אתה רוצה למשל, מישהו אי פעם כתב קוד של דלטה בין שני, אני צריך את ההפרש ברשימה. כן, למשל, יש ערכים שונים ואני רוצה לבדוק את הדלטות. אז שומרים את הערך מהלופ איטריישן הקודם, מישהו שמע פעם את הערך מהלופ איטריישן הקודם, ועכשיו לקחת נוכחי, עשה מינוס או כפל או חלקי או משהו, מישהו עשה את זה פעם? כמו כל הדברים שאמרתי עכשיו, כולם צריכים לדעת, כי אחרת הם לא מתקדים, ולא זה מה שדפקנו עושים. אז הבעיה בזה היא שיש בזה גם, זה אותן בעיות כמו עם הפלוס פלוס והשווה, זה ממש מסובך שגם הוא הנופר, זה למשל המקרה הראשון מיוחד. מה המקרה מיוחד במקרה הראשון? באיטרציה הראשונה? שום ראשון, עוד לא קבענו את הקודם, אז צריך שם להתייחס בזה במיוחד. ואני לא יודע, אני לפחות, וגם תחתים שאני פוגש, תמיד חושבים על המקרה השמח. כשאתם עושים את זה, קודם כל, הראשון כבר יגיע בעצם. אני אשמור שניים, אשמור דלתא, גו! זה הדברים של, זה החוויה המזוויעה של לעבוד עם רשימות בלי קומבינטורים. וזה הבדל הישן בין אימפרטיב ודקלרטיב. עכשיו בואו נבין שנייה מה זה רשימות האלו שכל כך כיף לעבוד בהן בעזרת הקומבינטורים. קודם כל יש הרבה דרכים לתאר מה זה רשימה פרל, יש מה זה מושג. ומושג נבולוסי כזה. ואחד מהם זה למשל זה טייל, שזה איזה ממשק להפוך כל דבר שהוא יראה רשימה. יש ב-CPM מודיולס שולחים דאטאבייסים קבצים, למשל, שכל שורה בו, טייל פייל, הוא נותן לך הרגשה של רשימה. יש רשימות שנראה כמו ליסט, אבל בעצם קאש וזורק דברים ישנים כדי שיהיה לך גודל זיכרון קבוע, אלא יהיו אמורים מכל מיני סוגים. יש ליסטים שגישות לדאטאבייסים, DBM למשל וכו'. למה? בגלל שסופרי CPAN יודעים שאם אתה עושה את זה רשימה, אתה מנצח. כי עכשיו כולם יכולים להשתמש בידע שלהם על הקומבינטורים, בכל הקומבינטורים שלהם. יש לך ים בספריות חינם שאתה מקבל מעל הדברים שלך. אז זה המצב הנחמד, למה אנחנו מדברים על רשימות בהרצאה על איבנטים ותכנות סינכרונית? עוד לא ברור. רשימות הן ממש מדהים. עכשיו בוא נדבר על איבנטים. ועכשיו אולי נבין למה דיברנו על רשימות, כי דיברנו על איבנטים. הם לא כל כך מדהים. הייתם אמורים לקבל את ההרגשה הזאת בקוד היפה, אבל מסובך, שסוער עליו. למה הם לא מדהימים?
אין את הקומבינטור. החוויה לעבוד איתם היא, אתה צריך להגיד שלום ל-event handlers, פונקציות, callbacks, ואז state. למשל, סוהר היה צריך לנהל את הסטייט של הרסיבר, וממקום חיצוני הסטייט, והטיימרים צריך לשמור אותם. ועכשיו יש לך למשל בעיה של הבאפרים, זוכרים שאמרנו שצריך לשמור את הערך הקודם, האינטראקציה הקודמת, והערך הנוכחי לשמור את הדלטה, שכולם אמרו שהיה להם את הבעיה הזאת. לפעמים צריך גם באיבנטים, למשל האיבנטים של עכבר, ואתה רוצה לשמור את הדלטה של העכבר, להוסיף להוריד. מי יצא לו אי פעם באיבנטים? לשמור ערך ועד לשמור את הערך הקודם ולזרוק אותם? כן, מה מבאס בזה שעושים את זה עוד פעם, ואז עוד פעם, ועוד פעם, אין שום פאק דרך שאתה יכול לעשות בזה ריוס. אם היית עושה מודיול, מודיול לשמור ערך בין איבנטים, בסיטה אנחנו כבר יותר עומס להשתמש, בדיוק בנקודה שאין לך דרך לעשות את זה ריוס, וכנראה נועדנו עד סוף ימי חיינו לחשוב שוב ושוב ושוב את הקוד הזה, אבל המצב קצת אנלוגי עם רשימות. גם רשימות, לפני שהיה לנו קומבינטורים, זה היה די דומה. תחשבו למשל על דרג אנד דרופ. דרג אנד דרופ עם עכבר, אוף, זה מסיבה. זה תהליך אחד המשכי וברור לנו מנטלית, אבל להעביר אותו למחשב, עכשיו אתה צריך לפרק אותו. יש לך איזה שלושה event handlers, אחד כשהעכבר זז, אחד כשהעכבר נלחץ, אחד כשהעכבר קם. תראה? שבע בדיוק. ובטאץ' אפילו בטח יותר מסובך, נכון? סיפור, יש לי מ-5 מסובך. וואו. אז אתה צריך קודם כל בדרג אנד דרופ, אתה צריך קודם כל. מה אתה עושה בדרג אנד דרופ כשמזיזים את העכבר בפונקציה? on mouse move, מה אתה אמור לעשות שם? לא, אני מתכוון דרג אנד דרופ, בוא נגיד רק לגרור את ה-i, לגרור משהו, לא לעשות משהו. אתה נותן פידבק אם אפשר להפיל אותו שם. במינימום אתה צריך להזיז אותו, אתה לא תמיד, זה תלוי אף מה לחוץ או. ככה כל event handler שלך יראו פה, יש איפים ביניהם עם הסטייט, ו-event handler אחר משנה את האם העכבר לחוץ או לא, ואחר בודק, קוראים לזה scattering. הדאגה שלך מפוזרת עכשיו ומבולבלת בתוך פונקציה. אתה צריך, כשמישהו מלים את העכבר, אתה צריך להוריד איזה משתנה ולהתנהג אחרת לפי המשתנה הזה, אתה צריך לשמור את הדלטה, כי אתה מזיז רק את התנועה כולה, לא מזיז אותו בדיוק למקום, אתה רוצה שיהיה אנימציה. אם מזיז אותו עכבר מהם, אתה רוצה שהוא יזוז סמוד כזה, אז אתה צריך לצאת את הדלטה. המון סטייט מבוזר ופונקציונליות, ואין מקום אחד שכתוב יפה הסיפור של הנה איך אני עושה drag and drop. ועושים את זה שוב, ואני חושב במיקרוסופט מה עושים את הפיתוח הזה, אני יכולתי למות. ושוב ושוב, לחשוב שזה חלק מהמצב האנושי, שאמורים לעשות את הדברים האלה שוב ושוב ושוב. ויש נושא אחר, שקוראים לו callback hell, שיש לך סיפור אקספנשן לעשות לעזור לו. אם תחפשו את זה, כנראה שזו בעיה גדולה, ככה ביטוי הזה, יש אותו המון פעמים בגוגל, ויש ספריות, אבל זה טוב שיש בעיות. אז בוא נבין שנייה את הבעיה ונקשר אותה לבעיה שראינו מקודם, לעבוד עם לולאות בלי קומבינטורית. הבעיה הכי חשובה בעזרה, כלומר, זה אומר שאתם צריכים להגיד קומבינטורית. אז ככה, זה קצת דומה, בואו נסתכל על סימטריה. יש לנו פה גולאות, יש לנו איטרציה, רק איטרציה פה זה לא איזה בלוק אחד, זה יותר קשה, זה עכשיו מפוזר, יש קוראים לקוד שלה, אין פלואו של הקוד שלה, מישהו קורא לנו, אנחנו לא שולטים איך אנחנו נעשה, יש לך קאונטים, אני רוצה שהקליק החמישי של העכבר יודיע, היי, ניצחת מיליון דולר, אז הוא צריך לספור ולבדוק, ושום הבעיה של הפלוס פלוס והשווה לפני או אחרי, ו-one F levels, אם אני רוצה מקסימום, אני רוצה עכשיו לקבל של 7 HTTP requests מוויקיפדיה, ואני רוצה, זה עם הכי הרבה, השחקן עם הכי הרבה לינקים מ-IMDB, אז מה אני צריך לעשות? אותה בעיה כמו בגלות, אני צריך לשמור רג'יסטר עם המקס, עד עכשיו השחקן הוא יוסי, עם הכי הרבה סרטים, ועכשיו קיבלתי שחקן חדש עם 7 סרטים, האם זה יותר או פחות, אם כן אני מחליף אותם, ואז אני עושה פרויקט אחר עם עכבר, שוב, אם זה יותר פחות, אני מחליף אותם. זה לא אמור להיות ככה תכנות, לא אמור להיות עבודה השתרה שחוזרת על עצמה. ויותר מסובך באפרים ווינדו, אתה מקבל איבנטים ואני רוצה למשל מקסימום הזמני של חלון 5 שניות האחרונות בסטטיסטי, במוניטור, או אני רוצה ממוצע רץ או סטיית תקן. אבל אחד הדברים שדורשים לך המון סטייט לשמור די מסובכים. אז בעצם יש לנו את אותה בעיה של רשימות בלי הקומבינטורים, אבל יש עוד שני דברים שמסבכים את הבעיה אפילו עוד יותר. ובגלל זה הפתרון לא היה טריוויאלי כמו ברשימות. בעיה אחת זה יש לנו עניין של זמן. הדברים האלו קוראים זמן, והרבה פעמים אתה רוצה לשלוט באפרים בזמן.
אני רוצה, תביא לי את כל הדברים של השלוש שניות האחרונות, אני רוצה לחלק את זה למשל לחלונות לא תלויים של שלוש שניות, ומניות למשל, אני רוצה, ביום הזה אני רוצה לחלק את זה לחלונות של יום, אז אני צריך לשמור איזה רג'יסטר עם הדאטה של היום, וכל פעם שאני מקווה לבדוק אני צריך להתחיל רג'יסטר חדש, או שזה עדיין באותו היום, ולהכניס, ממש מסבך. אז זה העניין של זמן, רוצים גם זמן בפאפרינג, רוצים בתרוטלינג, זוכרים הוא נתן דוגמה של תרוטלינג. אני רוצה לעבוד מול IMDB, אבל אני לא רוצה לשלוח יותר מ-100 ריקווסטס לשנייה. שמתי לב ששנייה זה מאץ' של זמן. ולהבדיל כשעובדים עם רשימות, כשעובדים עם איבנטים, יש גם עניין של זמן. למה יש עניין של זמן? כי הם קוראים בזמן כלשהו. והזמן הזה משמעותי לאיך שזה מטופל, והם קוראים בסדר כלשהו. בית יש את העניין של קונקרנסי. אוקיי, דוחפים אלינו דברים, נכון? זה איבנטים. איפה הם יקרו? הם יקרו באיבנט לופ, כולם אחד אחרי השני בסדר, הם יקרו בטרגים, בפורקים, בשילוב לכמה שילובים דיברת בהתחלה, שפותחים איזה תהליך עם פורקים ומנהלים את המקביליות בעצמנו. ברגע שדוחפים לנו דברים, יש גם עניין של אם אנחנו רוצים, איפה אנחנו רוצים לעשות את זה מבחינת קונקרנסי, שאומרים בעברית קונקרנסי. בו זמנית. כן, יש בעיות עם תכנות איבנט פרוגרמינג, כמו שיודה היה אומר. שזה טוב, כי ישר האינטרנט מציעים לנו פתרונות. אתה יודע? הפתרונות תלויים לעצמי יותר, חדרים אפלים וכל מיני זה. אבל למשל, שסויר עושה הרצאות על זה, יש בסיפן מודלים שמפתחים על זה. כי זה באמת בעיה. עכשיו, אם איבנטים הם כאב, ואני חושב שראינו את זה, מישהו חושב שזה נורא כיף לעבוד עם מטים, והכל עכשיו הוא state of doubt, אסור לשפר שום דבר. ורשימות הן מגניבות. אז בואו נשתמש ברשימות במקום איבנטים. למשל, אם אנחנו צריכים לקבל, לעשות את החיפוש בוויקיפדיה שלך, שאנחנו מקבלים callback והכל, אז בואו נעשה את זה שהוא מקבל רשימה. אבל reality check זה לחלוטין בלתי אפשרי. למה? בגלל שהדברים הם שונים מדי. למשל, בואו נשווה את זה. events, list, הרשימות מתי מופיעים בדברים, כשאני לוקח, הם פול, אני מושב. איבנטים נדחפים לתוך הקוד שלי. עוד שני נושאים שאמרנו, time וקונקרנסי בכלל לא קיימים ברשימות. אם אנחנו ניקח את הבעיה של ה-IMDB ונגיד, מעכשיו אנחנו לא API עם callbacks, כי אנחנו יודעים שזה מסובך, ה-API שלנו עכשיו הוא מחזיר רשימה של ויקיפדיה. רגע, אוקיי, אבל אני רוצה לקבל את הרשימה as it arrives. זה שונה, אני רוצה רק שכולם מסתיים. זה רוצה, יש פה איזו סמנטיקה שבכלל אין אותה ברשימות. ואני רוצה שלא רק זה, אני רוצה שתדחוף את זה בשביל, כי אני עושה בינתיים דברים אחרים. אז זה לחלוטין בלתי אפשרי. למשל, החיפוש של ויקיפדיה או IMDB, יש לך כל מיני דברים שאתה רוצה שהם קשורים לזמן, לבו זמנית. וליסטס בכלל לא יכולות לעזור לו כלום. אולי עדיף שהיינו משתמשים ב-API קבצים לזה. זה היה עושה לנו באותה מידה. מה שאנחנו צריכים זה אבסטרקציה חזקה, חדשה. לא רשימה שמושכים ממנה, אלא רשימה שדוחפים מתוכה. רשימה שיורד איבנטים, וזה ייראה כמו רשימה, יהיה לנו את הקומבינטורים, אבל הרשימה הזאת, אנחנו לא נמשוך ממנה, כאילו שאפשר, היא תדחוף לתוכנו, תכף נראה איך ה-API הזה, בטח נשמע כמובן מוזר עכשיו, אבל בגלל שהיא דוחפת זה נותן לנו זמן, זה נותן לנו להגיד דברים תקרו כמו שסויר אמר, עוד שנייה, אני רוצה שידחפו אולי, אני רוצה שכל שנייה ידחפו, repeating interval. בגלל שזה נדחף, אז יש לנו קונקרנסי, אנחנו מקבלים, אז זה נדחף הכל, על איזה thread, על איזה event loop, על איזה תהליך זה נדחף, יש עכשיו שאלה, אנחנו צריכים, יש, הסמנטיקה שלנו כוללת עכשיו גם קונקרנסי. אז כל מה שאנחנו צריכים ברגע שיהיה לנו אבסטרקציה, זה צריך לכתוב את הקומבינטורים. ואז יהיה לנו, אולי נצליח לסלק את הכאב שסילקנו ברשימות בעזרת הקומבינטורים, זוכרים אותו? ונצליח לסלק את הכאב מאיבנטים בעזרת הקומבינטורים. ואכן, זה נושא, וקוראים לאבסטרקציה הזאת ה-observable stream. הוא דומה קצת, מישהו מכיר את הפאטרן אובזרבר, זה אובזרבר, מהגנג הפורמיק, אולי אנטי פאטרן יותר. אז שם יש איזו שיטה שעושים מביא לך להמון תוכנות ב-JQL, בשפה, JQL. אם נחזור את זה, נחזור את זה, נחזור את זה.
שם, איך עובד ה-event observable pattern או observable pattern? יש מישהו שאובזרבבל, למשל דוטן הוא אובזרבבל עם מחירי המניות ואני שולח לו callback ואומר לו תודיע לי כל פעם שהמניה משתנה. אז זה קצת דומה, אבל עם כמה הבדלים מהפאטרן הזה, למשל באובזרבבל יש רק איבנטים, למה יש דקדוק עכשיו באובזרבבל? איבנטים הם, יש או איבנטים או איבנט מיוחד לתאר, נגמרו איבנטים, או איבנט מיוחד לתאר אירור, אין את זה באובזרבבל פאטרן, ויש עוד טיפול בהנדל, יותר קל לבטל רשימות, ויותר ברור, והכי חשוב, אפשר לעשות קומבינטור. אז מה זה ה-Observable String? מה זה ה-Abstraction? קודם כל זה אינטרפייס בשביל הקומבינטור. המון קומבינטורים. זה Type per payload. אתם יודעים שכל רשימה יש לה סוג. מה זה הסוג של הרשימה? סוג של הדברים שבתוכה. חוץ מסויר, רוב האנשים מחזיקים רשימות די בערך אותו סוג. אצלו הצעת ספרים A ברשימות של אינטגרל. רשימה של persons, רשימה של integers, רשימה של doubles. אותו דבר גם observable, יש לו type of payload. Event של mouse clicks, mouse events, event של HTTP responses, של מספרים. זה קונסטרקטור, דרך ליצור את האבסטרקציה שלנו, מתוך משהו, למשל, מתוך HTTP request. ככה יוצרים אבסטרקציה, מה שחוזר זה observable. ועכשיו שעשות לנו דברים יותר מדי, יש עוד הרבה קונסטרקטורים ליצור את ה-Observable String מכל דבר שהוא Event-like, ושאתם יכולים לדמיין. מתוד ארוך, כל הדברים שמנית ועוד, אפשר ליצור Observable String מרשימה. ה-Observable String של רשימה, ברשימה יש זמן? לא. אז מה שהוא יעשה זה, הוא בבת אחת יצפצף ABC, ואז סיימתי. ואז הוא יצפצף את האיבנט המיוחד, סיימתי. זה מין Observable של איזה זמן הוא יורד כל איבנטים שלו. מישהו יכול לדמיין מה from std in? איזה מין observable יחזיר? שהוא עוד. כן, ש-observable שיצפצף כל פעם שיוזר לחץ enter. זה מאוד דומה רק יצפצף כל פעם שיוזר לחץ משהו. זה של GTK עובד, עשיתי, שעובד עם העכברים. אז ראינו שיש לנו את הסוג של האיבנט, הפיילוד של ה-observable. יש לנו דרך ליצור observables, ועכשיו אנחנו צריכים דרך שהם יקראו לנו. יופי, יצרנו observables, אני רוצה שזה יעשה משהו. אז זה הפונקציה, זה המתוד subscribe, אמרנו של observables אינטרפייס, חלק מהאינטרפייס שלנו subscribe. נחשו מתי יקראו לפונקציה הזאת? מאוד גמלים. שאיבנט נכנס. וזה בדיוק אותו דבר עם האיבנט מ-HTTP, מקליק עכבר או מאופרציה ארוכה. במקרה הזה אתה תקבלו את האיבנט בדולר אנדרסקור וגם בתור הפרמטר הראשון והוא פשוט יכתוב אותו. יש להבדיל מה-observable pattern שמכירים מה-gang of four book, יש ל-observable string, יש לו דקדוק, והדקדוק נראה ככה, אתם תקבלו 0 עד n on nexting, שזה האיבנט שיש בתחום הפיילו, למשל הנה הקליק, הנה ה-HTTP response, ואז תקבלו סוף או שגיאה. ויכול להיות שלא, כל שהאיבנט ימשיך, הסטרים ימשיך לעולם. עכשיו אני אספר לכם על חיים של סטרים, ואתם תגידו לי אם הוא אפשרי לפי הדקדוק הזה. איבנט שקורה on complete ואז on error. סטרים שקורה זה יכול להיות? לא. לא, כי רק אחד משני. איבנט שקורה on error ואז שני on next. יכול להיות? לא. אחרי on complete או on error, אסור שבאף פעם זה החוזה, אסור שיצא משהו אחרי זה. אז זה קצת נחמד, הדקדוק הזה. עכשיו זוכרים את איך שעשינו subscribe, איך שנרשמנו ל-Observable String? זה יצפצף רק ב-on-next. יש overload, אנחנו יכולים גם לקרוא לזה ככה, זה יצפצף ב-on-next, זה יצפצף כשזה מסיים, וזה יצפצף כשיש שגיאה עם השגיאה. ככה נרשמים. אז בואו נסכם, לפני שעכשיו אנחנו מסתכלים על קוד, בואו נסכם את מה זה Observable String. שכחתי להגיד גם, צריכים לשים את נעלי הביצה האינטלקטואלית שלכם, שזה ממש דבר קשה ומסובך וטוויסט הפוך על כל מה שאנחנו יודעים. אז ראינו שיש לנו קונסטרקטור. מה זה קונסטרקטור? דרכים ליצור את ה-Observable String מתוך איבנטים, מתוך דברים פחות מוגדרים. למשל, מ-N event event. יש לנו את ה-payload type, לכל string יש, הוא יורה משהו, ויש לנו דרך לעשות להם subscribe.
אז מה שיש לנו עכשיו זה משהו בערך כמו איבנט עם עוד קצת שיפורים, לא משהו משמעותי שנותן לנו יתרונות, כי אין לנו עוד, מה? אמרתי לך, אני אומר להגיד, קומבינטורים. אני מוכן לקומבינטורים. יצרנו אובזרבל, עכשיו בטח זה קונסטרקטור אינטרוול, נחשו איזה מין אובזרבל הוא יוצר? שירה כל אלף מי ש... זה repeating interval, repeating timeout. ההבדל הוא שהעניין הוא שלא עשינו לו סאבסקרייב. חלק מהסמנטיקה של אובזרבל זה שהוא לא עושה כלום, עד שלא עושים לו סאבסקרייב. תמיד יש קול והור אובזרבל, אז לא נדון בזה. עכשיו אני יכול לעשות סאבסקרייב. For each, זה בדיוק, סליחה? NX, NX, NX. סליחה. For each, איזה פונקציה שהראיתי לכם מקודם מזכיר לכם for each? לא. איזה? כן. צודקים שאני סיגנצ'ר שונה, אבל לא, אחר. Subscribe. זה בדיוק כמו subscribe. מה ההבדל בין subscribe ו-for each? For each הוא בלוקינג. הוא לא ילך לשורה הבאה. לא כל כך יהיה אפקטיבי אם אני אכתוב פה סאבסקרייב, כאילו שאתה נעשה את זה. For each עכשיו הוא יעצור עד שהכל ייגמר. בעצם זה לא ייגמר אף פעם, אז לא טוב. סליחה? זה יותר טוב. סליחה? דבר רקורד. ועכשיו... אוקיי. מה יקרה עכשיו? מי יבוא לנחש? אוי... אחרי שתי שניות מתפוצף, ומה הנושא, זוכרים אצל סויר דיבר על בתחילות הסינכרונית, מי שעניין זה, האם התוכנה תעצור עכשיו, ו-C, ואין פה בלוקים. For each עושה בלוקים, for each זה סאבסקרייב, שהוא לא חוזר עד ש-complete event. טיימר נעצר מהיר. נכון, יש איזה בעיה עם דבר רפל. אז אני כן צריך אינטרוול לעשות, ואז לעשות קוויק. זה חוזר ישר, הוא עושה את האיבנט מיד. בוא נראה איזה נקודות. אוקיי, בואו נתחיל את האמת מקונסטרקטורים פשוטים. זה הקונסטרקטור once. once, מישהו יכול לנחש מה עושה מהשם שלו? זה איבנט אחד. כן, יורק איבנט אחד. עם איזה ערך? 42, זה event payload integer. ופה הוא כן עושה את זה אוטומטית, ואז הוא יראה על on-complete. עוד observables. נסתכל על הקומבינטורים. מה אם אנחנו רוצים... בוא נעשה את זה. מה אם אנחנו רוצים, לדוגמה, לקחת רק את השתיים הראשונים? מה אם הרשימה הזאת היא רשימה של HTTP events או משהו כזה? אתם יכולים לעשות... קומבינטורים, מה חסך לנו פה? איזה קאונטר, פלוס פלוס, שווה, איזה הגבלה? דוגמה לקומבינטור אחד. עכשיו בואו נסתכל על דוגמאות בכיתה. המטרה עכשיו היא להסתכל על קומבינטורים ואז בסוף להבין איך עושים דיזיין גם לתוכנה כזאת שונה. אוקיי. בינתיים תנחשו מה זה יכתוב, כי תכף אני אריץ את זה ולפני זה אני אשאל מה זה יכתוב, מה זה אמור לכתוב. ג'אף. סליחה? ג'אף. זה יכתוב מה? ג'אף. אוי, אתם לא רואים את זה בעצם, שכחתי.
נאט. אנחנו רואים שהוא כותב ואז מסיים, בואו נסתכל על הקומבינטורים. זוכרים את מאט מרשימות? מה זה מאט ברשימה? היטל. הוא לוקח רשימה של דברים מסוימים, נותן לך איזו פונקציה שמתרגמת בין האיברים האלו למשהו אחר, ומחזיק לך רשימה של משהו אחר. למשל, אנחנו יכולים להשתמש בלהכפיל פי 2, שמשתמשים פה. אחר כך, מה אגרגט עושה לרשימות? זה הפילטר. אנחנו יכולים גם לסנן איבנטים ככה. זה אומר, כך רק 10. ומה עושה פוש ברשימות? מוסיף עוד רשימה, או איבר. מה הוא עושה באיבנטים? נחשו. אני רוצה להראות לכם שאתם יודעים עכשיו, ברגע שאתם יודעים רשימות, יש לכם כוח אדיר לעשות תכנות איבנטים בהרבה יותר פשוט ממה שעשינו פעם. פן. ומה עושה? כן, הפן הוא... זאת אומרת, יש לך סטרים אחד של איבנטים, של מה עושה, של ה-HTTP איבנט מ-IMDB, ואני רוצה להוסיף כבר את האיבנטים מויקיפדיה, אני יכול לעשות פוש פשוט. אין לי טאבס, כשאני עובד עם איבנטים, callbacks, תראי לי, עכשיו אני רוצה לחבר את האיבנטים האלו אחד אחרי השני, שיעבור הפלואו מהרשימה של האיבנטים הזו לשנייה בצורה טבעית. איך אני עושה את זה? צריך חשוב להוריד את האיבנט הגלר מפה, להוסיף מפה, לא יהיה חוויה נעימה בכלל. פה אני יכול לעשות פשוט פוש לאיבנט אחר. איזה איבנט אני עושה פוש? איבנט שיורד רק פעם אחת. אז בגלל זה ראיתם רשימה של מספרים, כמה מספרים יהיו ברשימה? 10. צודק, בסוף 11, אז בואי שימו לב גם שאני שם פה שני טייפס בתוך הרשימה, מה שאמרתי שמי שעושה את זה אידיוט. זה מספרים, ואז פתאום אני שם בפנים מה? חודד. מה? בעיה, חודד. מחרובד. יש שאלה, רגע, מתי אתה יודע שהוא הפסיק לרוץ? כאילו, היית אומר זה חד פעמי? היית אומר לא, לא. זה repeating time, למה הוא יודע מתי להפסיק לרוץ? בגלל טייק. נכון. טייק זה קומבינטור מיוחד שלוקח רשימה לא משנה אם היא ארוכה אינסופית. ועוצר אחרי זה. זה עוצר אותה. סופר יוספל לעבור בין רשימות וכו', ותכף אנחנו נראה על איך אפשר בעזרת זה לבנות קוד שקורה, כמו שחיפשנו מקודם, שאני רוצה במקום אחד את כל ההתנהגות שלי, אני לא רוצה את זה מפוזר בין event handler, אז תכף נראה איך אפשר לעשות את זה. אוקיי, אז עכשיו כבר הבנתם איך משתמשים בקומבינטורים של רשימות על על event list. אולי נסתכל על עוד קומבינטור אחד. פה אנחנו יוצא, אתם רואים, זה הצורה של הסאבסקרייב שכותבת גם כל event וגם ב-on complete. זה דרך אגב זה אחד מהדרכים, אם לא הייתי כותב את זה, אז הבעיה שאתה אמרת, התוכנה הייתה ממשיכה וזהו. אין איבנט משתמש פה מאחורי הקלעים. אם לא היה את זה, הוא היה ממשיך וזהו. אנחנו צריכים לחכות למשהו. תכף נראה איך מחכים לא סתם ליוזר שכותב משהו במקלדת, שבלוחץ Enter, אלא איך מחכים לאיבנטים אחרים וכו'. אז בואו נריץ את זה. עכשיו נחכה ל-Enter, סוגר. הוא כותב, וכשנלחץ Enter, הוא עשה undef לסאבסקריפשן, unsubscribe ברק את כל הסטרים גם, וכל הכלים. זה היה כל מחורי הכלים, הכל קרה, ועוד אחד הוא יצא. עכשיו בואו נראה קצת דברים טיפה יותר נוספים. בואו נסתכל על איך עושים single HTTP request. אז עושים פה search בויקיפדיה, זה הקונסטרקטור. אותו דבר שעובדים עם רשימות, אני פשוט עושה איטרציה כמה איברים, כמה איבנטים יצאו מהאובזרבל הזה. איך יהיה, איך יראה, אם נקשיב לו, איך הוא יראה? קודם כל יהיה מה? הריספונס של הקווירי הזה. ואז? זהו, אין פה עוד שום דבר, יהיה קומפליט. זאת אומרת, זה יראה ככה, כלום, בוא, הגיע הריספונס קומפליט. עכשיו בואו נסתכל איך חושבים על הדברים האלה. כי ראיתם שזה די מוזר, עכשיו בואו נסתכל איך חושבים על זה. דמיינו שאתם צריכים לעשות תוכנה, זה די הדגמה האחרונה, שעושה תוכנת ציור. אוקיי,
תוכנת ציור, בואו רק נריץ אותה כדי שנבין מה זה תוכנת ציור. תוכנת ציור זה תוכנה שמזיזים את העכבר, מה היא עושה? מציירת. כשמזיזים את העכבר ולוחצים על הכפתור, מה היא עושה? מציירת. כשלא מזיזים את העכבר, רק לוחצים, מה הוא יעשה? לחיצה ולהרים? נקודה. נקודה, באמת. סמנטיקה קבועה. אז ראינו מה זה תוכנת ציור. עכשיו בואו ננסה מישהו, דותן, תדמיין לי איך היית עושה תוכנת ציור כזו. אני גם אראה את הסורס, למשל, מה אתה רוצה לעשות במאוס מוב? אתה עכשיו צריך לכתוב את המאוס מוב הנדלר של התוכנת ציור הזו. במאוס מוב... רגע, קודם אתה... אני בודק אם אתה מקליק. אני בודק אם אתה מקליק. אתה צריך לבדוק האם אתה פרס או לא, נכון. שים לב, זה התוכנה, מה אתם רואים פה ישר בהתחלה? את מה שהוא דיבר עליו עכשיו. מה מגיעים בזה? מי עוד משתמש ב-is pressed? ובליס אנחנו חייבים לשנות אותו לאפס? בפרס אנחנו צריכים לשנות אותו לאחד? יש לנו עכשיו משתנה אחד ששלושה נוגעים בו, זה כמו שלושה מפשפשים במעיים של מישהו, זה לא תקין. טוב, אתה יכול, סליחה, אתה יכול להוסיף ולהוריד איבנט הנדלר גם בלי ה... להוסיף בקיומי, אתה אומר, או, אסטרטגיה אחרת, הוא אומר, נכון, הוא צודק, יש אסטרטגיה אחרת לעשות את זה. כשעושים מאוס פרס, אז מוסיפים איבנט למאוס מו, מו? במאוס פרס אני מוריד איבנט הנדלר. כן. סופח, ננחיל עכשיו את ה-add וה-remove event, ולזכור, רגע, אני עכשיו עם האיבנט הזה או לא? אז למשל, אתה צריך לדעת עכשיו, והסטייט, וזה לא מופיע כל כך באף משתנה שלך, האם אתה עכשיו במצב שכן אתה עושה ליסינג על האיבנט הזה, או לא? לא ברור כל כך. וזה, אתה צודק שזה די פשוט פה, בדוגמה של תוכנת ציור, יש דברים. יש דברים. למשל, 10 איבנטים, כל מיני סוגים שונים שאתה צריך לתאים מהם. נכון, צודק, אחרת אם הייתי לוקח מסופח, אבל אז הייתי אחוז יותר גבוה ישן פה ממה שעכשיו. ואיך כאן זה, אתה מקבל את הסטייט של העכבר באיבנט. סליחה? אתה מקבל את הסטייט של העכבר באיבנט של המון. גוד פוינט, עוד משהו תחמני שיכולתי אולי להשתמש בו שהקוד יהיה קצת יותר פשוט. דמיין שאתה באיזה מערכת איבנטים שאין בהם. אוקיי? בשביל שאת בוא נעשה חזקה. איזה עוד דברים צריך לעשות דותן? רק סטייט אחד אמרת, מה עושה פרס? צריך גם, תסתכלו למעלה, איך אני שונא תוכנות כאילו שיש להם? למעלה, הגדרת משתנים, כמו ילד בן ארבע. אתה הילד שלי מתכנת את זה. איפה מי משתמש במשתנים האלו? שלוש פונקציות משתנות מהן, שומרות את הלאסטי, זוכרים דיברנו על באפרינג? אני צריך לצייר קו בין שתי נקודות, כי אחרת זה יראה נורא מגעיל, התוכנת ציור. כן. אין מספיק מהתוכנות. נכון. בשביל לעשות קו רציף. זה ממש בסה שצריך את זה, ולשנות אותו. וזוכרים מה אמרנו מקרה מיוחד כששומרים באפר כזה? האומנוף שמקביל ללולאות. שמקביל ללולאות. אז גם פה יהיה בטוח איזה משהו, היי, צייר את הקו, תתחיל את הקו איפשהו, אני אקבע פה בטח, last x, last y, בטוח יש פה משהו אחד. פשוט בד. אני לא מוכן בזה. לא יהיה אף פעם. אתה שם אותו רק שלנו, הוא הופך לאיספרס בפעם הראשונה, ואז חסר. אוקיי, עצם זה שהוא צריך לחשוב על זה. נכון, זה כן בעיה, אבל מתחילים את התוכנה עם העכבר לחוץ. להתחיל תוכנה עם voice, תוך כדי שאתה רוצה לבד, start program full, ואחר כך הוא עוד מצפה שתהיה התנהגות. זה סוג הקורקטנס של סויר יודע מה אני לא יודע. תוכנה של בין, כמו שאני מה. אתה בעצם עושה שורה של אם זה ככה, אז תגיד. כן, כן, זה שורה ועוד שורה, state, בסדר. אוקיי, אז דותן, נכון, תיארת את שתי הבעיות הראשיות שיש לנו פה scattering ו-tangling בתוך המאוס פרס. מה שלמעלה. אז שימו לב שבמאוס פרס יש לנו טנגלינג, קוראים לזה, יש לנו כל מיני דברים שקוראים פה.
זה כמו בפונקציה אחת שאתה עושה, לא קשור בכלל. אני מטפל קודם כל בסטייט לשמור אותה, אני מצייר את הקו ואני עושה את הפרס, מה, למה? משתנים שונים, איפה? אז עכשיו בואו נראה איך ממדלים את הבעיה הזאת עם קומבינטורים. ואתם לא תבינו בכלל, לכן יש לי דיאגרמה שתסביר את זה יותר. נכון, תודה. אוקיי, הכל אותו דבר, בדיוק אותו דבר, חוץ מי, מה? מה יהיה שונה פה? האם יהיה event handlers? שלושה event handlers? לא, לא יהיה, אנחנו עכשיו מתייחסים אל אבנטים כמו lists. אנחנו עושים להם juggling כאילו שאנחנו שולטים לחלוטין בזמן ובהכל. כל הכל. אז ככה, בואו נתחיל. אנחנו יוצרים... כולם רואים עדיין? אז ככה, קודם כל יוצרים, אנחנו רוצים low-level events, press ו-release. זה ה-low-level events. ועכשיו אנחנו מסתכלים גם על התוכנה שלנו, לא בתור מה לעשות. אני מקבל כזה, מה אני אמור לעשות? אני צריך להתקן את ה-press, את ה... אני מקבל כזה, מה אני אמור לעשות? אני אמור לקבל כזה. עכשיו אנחנו חושבים על התוכנה שלנו יותר הוליסטי. אנחנו חושבים עליו עכשיו, יש לנו איבנטים low-level. press, click, release. תכף נגיע לזה. יש לנו איבנטים low level ואנחנו רוצים לתרגים אותם לאיבנט high level. מה איבנט high level בתוכנת סיום? מי יודע להגיד מה? מה? תזוזה, בדיוק. אם היה לנו מכל הבלגן הזה, לא סתם תזוזה, תזוזה שצריך לצייר בה. תזוזה שעכבר דאון, לכן למשל זה קליק יהיה. זה מה שאנחנו רוצים. אם היה לי דרך להפוך את זה לזה, לתרום מה שצריך, אני רוצה לסוף. כי מה אני רוצה לסוף? אני רוצה שמישהו יקרא לדרופ, עם ה... סליחה? לא, לדרו, סליחה, לדרו הליין. אנחנו רוצים שמישהו יקרא לזה עם ארבע קורדינטות, הקו הזה שצריך לצייר, או שאולי הוא נקודה. ויש לנו אוסף של low level event, ויש משהו בסוף שאנחנו רוצים שיקרה. עכשיו, רק אנחנו צריכים לעשות מה? ויזואלי לא היה מספיק טוב. יש לנו למטה אוסף של low level event, high level event. מה אנחנו צריכים לשים באמצע? קומבינטור. פעם שלישית, איזה אומר? עכשיו, כל מה שאנחנו צריכים למצוא, זה באטריביה, אנחנו יכולים לעשות את זה במחשב. תזרוק את כל קומבינטורים, תערבב אותם, עד שזה הדבר שכל מה שאנחנו רוצים. למזלנו לא צריך, כי זה כל כך פשוט שתבינו את זה לבד. זה לא ככה בדיזיין שמקודם היה, דיזיין המונחי עצמים, הפרוצדואלי, אוקיי, יש לי איבנט, מה אני צריך לעשות פה? אתה סומך על עצמך עכשיו שתזכור את כל הדברים בשביל התמונה הגדולה פה. פה אנחנו מתייחסים לתמונה הגדולה מההתחלה. אז שלומי, מיסטר פיש, שאל שאלה, יש סוכר סינטקטי שלך, זה בדיוק כמו 100 פסד אחד. זה 100 פלי קבוע, זה 100 פלי K, קונסטנט קומבינטור לאחד. זה מספורט. אוקיי? אז יש לו פרס, רליס, אבל זה כל הפונקציונל שמחליפה את שלושת האיבנט הנדלרס. שימו לב, יש לנו למעלה את הזוועה של ילד בנמבו? אתם צריכים להגיד, לא. רגע, קוראים. מה? אתם קוראים, קפסתם את זה, מה? הכל, כל פה, וההתנהגות כמו שאני במקום אחד, אין לנו אף משתנה ביניהם, לא קוראים פה לאיף איפשהו? יש איזה משתנה שאנחנו עושים פלוס פלוס? לא, כל הדברים של המון אחר, אף הוא לפח. אז עכשיו בואו ננסה להבין את זה בדיאגרמה. גם הראיתי לו פעם טלגרמה כשהוא בא לעשות הדרכת גיט אצלנו, והוא גלגל שני גלגולים שלמים, את העיניים בראש, לא ראיתי אף פעם בראש הזה. זה המדהים. אז אני מקווה שעכשיו זה יותר ברור. טיפה שיפרתי את הצבעים בעיקר שלו. יש גם למי שילך לגיט-האב, יש הסבר יותר בשלבים של איך מגיעים. זה גם מה שנחמד פה, יותר קל להסביר את התמונה. כלומר, פה מה הייתי יכול להסביר לכם, מה אני צריך רק להגיד לעשות? אני צריך להגיע מהלמטה, low-level events, mouse press, release ו-move. ל-high-level event של draw, אני רוצה draw בין x-y. אז הדיאגרמה שלנו מתחילה, צריכו להפוך את הראש, כי ה-low-level events הם למעלה. ה-low-level events הם 4, בואו נדמיין session שמישהו בא, לוחץ על העכבר, מה זה עושה, דובן? אם תבין את הטכנולוגיה של זה? גורר אותו. יפה, שני moves ל-x-y, ואז release. הבנת את הוויזואליזציה? ומה אנחנו רוצים בסוף? אנחנו רוצים שלושה איבנטים במקרה כזה. אנחנו רוצים הלחיצה, אנחנו רוצים שיצייר מה? נקודה. יפה. זה מכריח אותנו לחשוב בצורה מדויקת.
הסמנטיקה שלנו, שמאוד קשה כשיש לנו שלושה event handlers ככה. ואז אנחנו רוצים שהתזוזה הראשונה, שיהיה קו אחד, התזוזה השנייה, ואז הרליס, מה אנחנו רוצים שיעשה? כשמלמדים את הבא, לא עושים כלום בתוכנה שלנו. אז עכשיו אני אראה לכם איך מגיעים מה-low-level events לבדיוק מה שאנחנו רוצים, בלי אף if, בלי אף משתנה יש נחלק, בלי לכתוב אף פונקציה, בלי לקרוא לפונקציה שאנחנו כתבים. אוקיי, נתחיל מזה. מה זה הסטרים הזה? מי יכול לנחש? מריצה, אבל לא סתם, הוא עבר projection, היטל, נכון? לאחד. ככה, למה אנחנו עשינו לו היטל לאחד ולרליס לאפס ולא לשניהם לאחד? כי זה תכף יהיה לנו שימושי, ההבדל בינינו. זה נלחץ, זהו. אז זה המאט. אז יש לנו שני low-level events, press ו-release, אבל אנחנו רוצים להתייחס אליהם בתור event אחד. הפקודה merge עושה את זה, בואו נסתכל על הקומבינטור. בואו נסתכל על merge. אז אוי, פה לא התקנתי ל-constant combinator, אז יש לנו את ה-press, את ה-release, ומה זה ה-button stream? מי יכול להסביר מה הסמנטיקה של ה-button stream? מתי הופיעו בו איבנטים? תזוזה לא עושים את זה, אבל אנחנו אומרים שזה press ו-release. רק press ו-release. איך יופיע ה-presses בתור איזה? אחד. אחד וה-releases בתור אפס. אבל יש בעיה של ה-one-off בהתחלה, מה נעשה? בהתחלה אכבר לחוץ או לא? ב-GTK אי אפשר לדבר אם אכבר לחוץ מתחילת האפליקציה או לא? אז עשיתי unshift 0. מה עושה unshift ברשימות? שם בהתחלה. מה עושה unshift באיבנטים? שם בהתחלה. אני לא צריך להיות פה בכלל, אתם מבינים? אתם מדברים לעבוד, הדואליות בין ליסטים ואיבנטים נותנת לכם כוח אדיר לשלוט על בעיות של קונקרנט פרוגרמים ממש מסמכים של ערבוב של סטרים לעשות דברים במקביל ואתם כבר יודעים את זה וזה העשרות שם שהם גילו את הדואליות האלה, זה אותו דבר איזו דואליות יש לנו? יש לנו אלה כאן דוגמאות כמו בין קריאת קובץ וכתיבת קובץ בתכנות אם אתה נזכר בו משהו בתכנות נגיד זה לא במקום אתה יודעים? לא אז אחרי שאני אשר אז למשל, לעבוד עם לפתוח קבצים, בוא נגיד, אתה מומחה בלפתוח ולקרוא מקבצים, אתה יודע לקרוא על פישורה, אתה יודע לפתוח אותם ולטפל בשגיאות, ואתה יודע, אתה לא שוכח פעם לסגור אותם ככה שאפשר לפתוח אנשים, אתה יודע הבדל בין לקרוא לכתיבה ולקרוא, אין סך, אני דיברתי על לקרוא, בוא נגיד, אתה מומחה לקרוא, אתה יודע, אין כתיבה ו... זהו, הבנו? סגרו את המקרן. לא, זה היה מקרן, יכול להיות ש... מה, הוא לא זיהה את מה מספיק דבר? לא, אבל פשוט יש להם שעה שהם... היה איבנט. יש דרך להחזיר את זה או עוד זהו? עוד איבנט. עד שהחזיר את זה. איבנט שני. בוא נגיד. אתה עושה אנשיפט איבנט. כמה אנשים את לייב אני עושה? יש לך חיבור טלפוני על... כן, זה נמצא שם. פשוט צריך לחיים את הטלפון של הבן אדם, ואז תגיד לו את האיבנט. 20, נגיד, אם אני רוצה את 24, אז הוא ייתן ל-24, ירד ל-23, הוא יעלה ל-24. זה כאילו 24, עד שנזכר ל-24. אז זה אפקטיבי, זה סוג של פרובלם, אבל גם מנצל את כל הקו, וגם קשה להגדיר המספר. 100 איבנטים לשנייה. אז דמיין של אופרטור שלך, בלי שום שינוי בתוכנה, בלי אף דמיין, איך זה לעשות פרוטלים? את אותן. איך היית? אתה עכשיו, יש לך משימה חדשה, נתנו לך לעשות throttle. יש לך איזשהו event stream, סוי עושה את הקוויריז הביזאריים שלו ב-IMDB. יש לי הרבה. והוא רוצה שיצאו לא יותר מ-10 לשנייה. איך היית עושה את זה? לא שמעת על Reactive Programming וזה אף פעם. 10 לשנייה, יש לך event, הגיע HTTP request. יש לך ב-list, רשימה של HTTP request, ואתה לא רוצה שיהיו יותר מ... 10 באוויר כל פעם. עם קיו או משהו? מה? קיו. איזה קיו, כן. ולשמור כמה הוא ואיזה משנה של כמה יש באוויר, ואז אוקיי, עכשיו אני ירדתי מהווטרמרק, אני מוסיף, great fun. ואם אתה, אין שם סיכוי לבנים כמובן, ואם אתה יודעת, אתה חושב, מה? כי זה כל כך פשוט, ואין שם משתנים ותורים.
throttling זה לא טריוויאלי. ב-Rx, כמה זה מסובך? אתה רק צריך לחשוב על המספר, כמה אני רוצה לשנייה. ואז אתה כותב throttling, רווח, המספר. עוד דברים, window, אני רוצה לאחד את כל האיבנטים מהשלוש שניות האחרונות. או יום האחרון, כן, במניות, אני רוצה. window 5, עכשיו אתה מקבל לא event streams של event, של ABC, של כל ה-HD request, אלא אני מקבל אותם בבלוקים של גיור. חוסך לך את החישוב אחר כך של הבאפר. כמעט כל מה שאתם יכולים לדמיין, אבל הרבה יותר, יש כבר פה, ואתם יכולים עכשיו לתכנת עם זה. איפה זה שימושי כשצריך לערבב streams, כשצריך לעשות תכנות קונקרנט, למשל, לעשות את הריקווסט שלך ל-HTTP, תסתכלו בהדגמת GitHub, אפשר, יש שם הדגמה של מקבול ל-HTTP, ו-HTTP אחד אחרי השני, כמו שסויר הראה, אם אתם זוכרים, בהדגמת בישול, איך גם עושים שני דברים במקביל, ובתוך כל אחד מהם עושים בטור. זה הרבה פעמים חשוב בדיוק הפונקציונליות הזאת של מקביל וטורים בתוכו. זה פונקציונליות מאוד חשובה, למשל, אני מביא שני דפי ויקיפדיה, את כל הלינקים בהם, והלינקים בויקיפדיה הם מגיעים בבאצ'ז. אתה לא מקבל את כולם, כי יכול להיות שרפים, אז מגיע באצ' ואז איזה טוקן איך להשיג את הבא. אז אני רוצה מכל דף, בטור, להביא את הקן. אני לא יכול להביא את הבאצ' הבא לפני שאני מביא את הבאצ' הקודם ויודע מה הטוקן שויקיפדיה נותן, אבל אני רוצה כמה כאלו במקביל. מקביל, זה קצת פשוט ממש קל, ויש הדגמה ב-HTTP recursive ועוד כמה הדגמות שם של HTTP של כל הדברים האלה. מה dependencies? אני אקריא לך מה to do. Decide, does this use Coral, EV, EV Coral, Coral any event, or any event? EV works nicely with Glib and GTK. Any event is more common for HTTP work. Any event you have with EV? Any event will work with EV. Coro is awesome, but is it required? Currently, uses a mishmash of string, glue, fog, mirrors, and every single one of the above mentioned modules. עכשיו, אני לא יודע אפילו את זה. עוד בחוץ מזה? אני לא יודע. צריך לעשות את זה פריקוי. גרם יוס. אבל כאילו כמות גדולה של... כן, זה החוק. אם יש לך. בואו נדבר על פונקציונליות, סויר עשה רק עוד שני דברים תן. סויר עשה HTTP requests, נכון? HTTP requests תמיד עובדים, נכון? איזה, יש דוגמאות לאירו, איזה דברים אתם רוצים לעשות כש-HTTP requests לא עובד? מה עושים כש-HTTP requests לא עובד? לשלוח כף על הלוב מסע. מה? עושים timeout ו-retry, נכון? כן. אז יש לנו כמה דברים שהרבה פעמים צריך כשעושים HTTP requests. צריך retry, כמה retry עושים? אני לא מצא. אולי לפעמים יש כל מיני אסטרטגיות retry, לפעמים עושים רשת retry, אוקיי, אני אקח למירו. יש retry לאותו אחד שלוש פעמים. יש retry עם back-off exponentially. דותן, יש לנו מסמך לשם? retry, תאר לי, על HTTP request של שלוש פעמים. כבר הוא מסתכל, הוא מתחיל יותר חוסר. הוא כבר מבין שהוא צריך תמיד משתלות. הספרייה שאני משתלש בה? מה? אני מבקש מהקליינט שלי שיעשה Max Retry או משהו? כן, אתה כותב את הקליינט. איך אתה שולח HTTP request, הגעת לשגיאה, אתה צריך עכשיו, יש לך איזה retry counter, אתה מוריד אותו באחד, הגעתי כבר לסוף, ואז אתה עושה עכשיו retry על איזה איבנט אחר, ושוב אתה עושה אותו קוד. ואז אתה מבין. וכל החיים שלך, מה שעשית, זה עשית את אותו קוד retry שוב ושוב ושוב. וזה מקום לפחות memory. בכלל אירו הנדלינג הוא מקום לחוץ לאירועים. אז retry, throttle, צריך גם timeout. הספריית HTTP של פר, מישהו דרך לבין מבחינת timeout? מאוד לא ברור. יש לך איזה timeout אחד שם שהוא להכל, הוא לקונקשן וזה, או שהוא להפך, יש timeout להמון דברים, ואתה לא יכול, אני רוצה להכל timeout אחד, חמש שניות לא עובד, תעשה retry, תעבור את ה-HTTP connection. ב-Rx יש timeout, 2000. עכשיו, קח את האיבנט הקודם, אם הוא לא, אם הוא נכשל, ראיתם שיש תמיכה בסמנטיקה של הרקס בשגיאות, הוא יעשה re-subscribe ויעשה אותו שוב. יש retry, יש timeout, יש throttle, את הדברים האלו אפשר להרבב, וזה שלוש מילים. במקום כמה retry, timeout ו-throttle, אני לא עושה לך, כמה זה יהיה קשה. לסיכום, לכו ותשתמשו בידע שלהם. מתי זה לסיכום? לכו תשתמשו בידע שלכם ברשימות שאתם כבר יודעים אותו, עכשיו קיבלתם בחינם עוד המון יכולות. שאלות?
כן, אמרת שיש קרוב איבי ואין איבט, כל הדברים האלה, והארץ האמיתי הרי הם עשו פאקס. סקייג'ולרס נפלאים. כן, אז בוא נסביר. כן. איך הוא מטפל בקונקרנסי? מסתבר שבכל הסימפליה הזאת, בכל הפונקציות האלו, בשום מקום לא מופיע any event, לא מופיע שום event, לא מופיע שום כלום, רק בקלאס אחד, scheduler, שאותו אתה מחליף לפי האסטרטגיה של קונקרנסי שאתה רוצה. למשל, יש scheduler בשביל טסטים, כל הדברים האלה בין טסטים די טוב, שהוא עובד עם זמן וירטואלי. אני אומר לו, תביא לי טיימר עוד שתי שניות ו-repeating interval זה, ועכשיו אני אומר scheduler, תקדם את הזמן שלוש שנים. ואז אני מראה, הגיעו אלף מיליון איבנטים פה, ואלף מיליון אותו מסדר. זה סקייג'ול אחד, סקייג'ול אחר, היום שאני משמש בקורו ואיבי. אבל אפשר לעשות המון סוגים של סקייג'ולרים. הסקייג'ולר שתבין שלקורו ואיבי הוא חמש שורות. הוא שני מתוד שצריך לתמוך, אחד מה השעה עכשיו, ושתיים, תעשה את הקולבק הזה עוד ככה זמן. ברגע שאתה עושה את שני הדברים האלו, אתה... כל המערכת יודעת להשתמש בסקייג'ולר שלך עכשיו. אז זה היה בטח די קשה להבין, מוזר. למשל, בניין מסגר. תודה רבה. תודה רבה.